שלום רב לכל הקהל הקדוש. נדבר על פינת ההלכה בשאלה מאוד מצויה. כאשר אבי המשפחה נפטר, הוא השאיר ירושה לכל ילדיו, וכולם מחלקים את הירושה שווה בשווה, איך שיוצא להם. ובא אחד מהאחים ותובע משאר אחיו ואומר להם: רבותיי, אני הוצאתי הוצאות עבור האבא בשנים האחרונות של פטירתו. הוא היה מאוד חולה, ואני הוצאתי מכספי הפרטי עבור תרופות של האבא, עבור מטפל, עבור רופאים, ואני רוצה שתשלמו לי על זה מכספי הירושה. האם האחים שלו צריכים לשלם לו או לא צריכים לשלם לו? ובכן, מוריי ורבותיי, השאלה הזאת כבר נשאל אותה אחד מגדולי הראשונים, הרי הוא רבנו אשר, הראש בתשובה. כותב הראש בתשובה, בדיוק הוא נשאל בשאלה הזאת, כאשר הוציאו על האבא הוצאות של רפואות, וטובים את זה מהיורשים. האם יכולים לתבוע או לא? אומר הראש חד משמעית, שהיות ואדם נותן עבור נפשו, מוכן לשלם כל כסף עבור נפשו, אז אותו אחד שהוציא הוצאות לצורך האדם המבוגר הזקן, הן אם זה אחד מן המשפחה, הן אם זה אחד אחר זר שלא קשור למשפחה, אחד שמכיר את המשפחה אבל הוא לא איזשהו קרוב, בכל האופנים האלה, אומר הראש, צריכים לשלם לו. כמו שאם האבא לא היה נפטר והוא היה תובע מהאבא את התשלום הזה, הוא אומר לאבא: אני הוצאתי עליך תרופות, הוצאתי עליך הצעות של רופאים, הוצאתי עליך טיפולים, הוצאתי עליך כל מיני נושאים שהיית צריך לצורך הרפואה. האבא בעצמו היה אמור לשלם לו, כן? הוא לא אמר לו שזה מתנה. אם הוא אמר שזה מתנה, הוא היה אמר שזה תרומה, משהו אחר. הוא לא אמר כלום. אז מן הסתם הוא יכול לתבוע את זה מאותו אדם חולה. אז אשר על כן, היות וחל חוב על אותו אדם שהוא היה חולה, אחרי שהוא נפטר, היורשים צריכים לשלם את החוב הזה, ולכן צריכים לשלם לאותו אח. אבל אומר הראש, תדע לך דבר אחד, יש איזה דין שכל מלווה בעל פה. מלווה בעל פה, כאשר בן אדם מוציא שטר חוב על היורשים ואומר: הנה, הלוויתי לאבא שלכם לדוגמה 20,000 שקל, אני רוצה עכשיו את זה חזרה. הדין אומר בשולחן ערוך, סימן ק"ח, חושן משפט, סעיף א', כותב מרן השולחן ערוך: מלווה על פה אינה נגבית מן היורשים אלא אחד משלושת הדרכים: שהחיה מודה בה וציווה בחוליו של פלוני חוב עליו, או שהייתה לזמן ועדיין לא הגיע הזמן, או שנידו עד שייתן ומת בנידויו. כלומר, בעיקרון אנחנו אומרים, אתה לא יכול לגבות מלווה על פה מהיורשים. למה? כי אולי הוא פרע לך את זה. גם אם אתה מוציא שטר, לא משנה, גם בשטר שכתוב בחתימת ידי הלווה, לא שטר בעדים, שטר שחתום בחתימת ידי הלווה, הוא יכול לטעון עליו: פרעתי ולא חששתי לקחת ממך את השטר. אז היות ואבא יכול לטעון פרעתי, אז גם טוענים ליורשים שאולי הוא פרע. מתי כן יכול לגבות אותו מלווה? שזה אופנים שברור שאבא לא פרע, כגון שהאבא ציווה לפני מותו ואמר לפני עדים: אני חייב לאותו בן אדם כסף, 20,000 שקל, תשלמו את זה מכספי הירושה. ואז הוא נפטר, אז הנה הוא הודע שהוא לא פרע והוא נפטר. או שעדיין לא הגיע הזמן לפירעון. כיוון שלא הגיע הזמן לפירעון, אנחנו אומרים: הזכאי עדיין לא פורע בתוך זמנו והוא ודאי הוא לא פרע. או שבית דין חייבו אותו לשלם, לא רוצה לשלם, ועשו לו נידוי ומת בנידויו, אם כן ברור שהוא לא פרע. אז אנחנו אומרים שאתה יכול לגבות את החוב שלך. אבל אם אין אחד בשלושת התנאים האלה, אתה לא יכול לגבות את החוב. והסיבה היא
בגלל שאנחנו אומרים, אם האבא היה כאן היה טוען פרעתי היה נאמן, אם כן אתה לא יכול לגבות מהיורשים. אם כן אומר הראש, הדין שלנו בדיוק אותו דבר. נכון שאדם שמוציא הוצאות עבור רפואות לצורך האדם הזקן, גם אם זה אבא שלו, הוא יכול לתבוע את הכסף הזה. זה בתנאי שאין צד, שבטוח לא פרע לך את הכסף. אבל אנחנו נתן לו יורשים, אולי אבא פרע לך את הכסף. ולכן אומר הראש, אתה לא יכול לגבות באופן כזה. וכך פסק במפורש הרמה בסימן ק"ח. כותב הרמה, ואם הוציאו על רפואות בחוליו, יש לו דין שאר חוב. שאם ידוע כמה הוציאו ושלא נפרע בחייו, נפרעים מן היתומים. אבל בלאו הכי אין נפרעים. אם אין לנו דבר שהוא ברור שהחוב הזה לא נפרע, אי אפשר לפרוע. שעל כן, כאשר בא אחד מן האחים ואומר אני הוצאתי הוצאות ואני רוצה לגבות את זה מהיורשים, כל זמן שהוא לא מברר בפירוש בעדים שאבא לא פרע, איך? כגון שהיה זמן פירעון ולא הגיע זמן הפירעון, או כגון שהאבא לפני מותו ציווה בפני עדים ואמר אני חייב לאותו אח הזה את הסך בעבור מה שהוא הוציא עליי ולא שילמתי לו את זה עדיין ואני חייב לשלם לו את זה, אז באופנים כאלה ניתן לך את הכסף, חייבים לשלם לך. אבל אם אין את הדברים האלה, אנחנו נטען לאותו אח הזה שהוציא את ההוצאות, אולי האבא פרע לך את החוב ולכן אתה לא תוכל לגבות את החוב הזה מן היורשים. זה כל מה שדיברנו, זה לגבי הוצאות כספיות שהוא הוציא. אבל מה קורה לגבי לא הוצאות כספיות? אלא הוא עבד בגופו למען האבא, הוא בא לאבא, הוא בישל לאבא, הוא לקח את האבא לכל מיני רופאים, דברים כאלה. כל מה שהוא עשה בגופו ולא הוציא עליו ממונות, בזה אנחנו לא דנים. זה כותב בפירוש הרמה מפנו בסימן פ"ט, שהיות והוא יש לו מצוות כיבוד אב ואם, וכל מה שהוא עשה בגופו זה מצוות כיבוד אב ואם, ועל מצוות לאו ליהנות ניתנו. כלומר, המצוות לא יכול לדרוש עליהם כסף. ולכן על זה בכלל אנחנו לא מדברים. אז זה ברור שלא יכול לגבות. כל מה שדיברנו רק לגבי הוצאות כספיות. שאז האבא היה חייב לשלם לו מה שהוא הוציא עליו, אבל אם לא הוכח שאבא פרע את החוב הזה, לא הוכח שאבא לא פרע את החוב הזה, אתה לא יכול לגבות את החוב הזה מאת היורשים. שלום וכל טוב.